להיכנע, אין לה תקנה, אז בא לי לעשות בכוונה. חברות שלי מוחאות כפיים והבנים על הברכיים, כי לא הולכים לישון פה כל הלילה. די.ג'יי תרים! כולם עם היד למעלה, כי אני לא ילדה, גדלתי בשנה, אז תעשו מצווה, כי מה אני רציתי להיות סיבה למסיבה. אם עדיין לא הבנתם, אנחנו במסיבה, וזה אומר שאף אחד לא יושב פה, בטח לא במסיבה שלי. ערב חריג ברמות, כולם לשמוע, בואו נוציא את הנרות, עולים